שלום לכם. נכון, גם אצלכם המילה פילוסופיה מצלצלת כמו משהו רציני. נכון שגם מוסר הוא משהו כזה, ופרופסור גם רציני. אלא שאם תקשיבו למה שאמר פרופסור לפילוסופיה של המוסר בתחילת שנות ה-80 של המאה ה-20, לא בטוח שתישארו באותה דעה. באותם ימים נערך כאן בארץ פולמוס רציני בנושא המתות חסד. במאמר שהתפרסם בעיתון חשוב כאן בארץ נכתבו דברים בשמו של הפרופסור. אין דבר ששמו קדושת החיים, אומר הפרופסור למוסר, ומי שפועל באצטלה של קדושה חוטא לכל עקרונות המוסר. אין כל תכלית, הוא אומר, בחיים שאין בהם איכות. אינני מבין מדוע צריך לספק דיאליזה ואמצעי החייאה שעולים הון עתק לגוססים שאין ביכולתם אפילו למלמל תודה. אני יודע, הוא אומר, שלא קל לפעול על פי שיקולים מוסריים אמיתיים, כי החברה המערבית שקועה בשיתוק מוסרי מוחלט, והיא חיה בתנאים של שקר מוסכם. הבנתם, חברים? על פי הפרופסור למוסר, קדושת החיים היא המצאה חברתית, ולכן לא צריך להתרגש או להזדעזע כשמישהו מדבר על הפסקת חיים יזומה. כן, אבל מה עם המוסר? אז זהו, לדעתו של הפרופסור למוסר, המוסר הוא משהו שנקבע על ידי החברה, ולכן מי שהמציא אותו יכול גם לשנות אותו, ומי שטוען שלא, הוא סתם צבוע לפי הפרופסור, צבוע שחי בתנאים של שקר מוסכם. ואיך זה קשור להמתות חסד? קשור ועוד איך. משתי סיבות, אומר הפרופסור. אחת, כי אין שום תועלת בחיים שאין בהם איכות, וחיים של חולה סופני הם חיים ללא איכות. והשנייה, כי להשאיר חולה סופני בחיים בלי יכולת להחזיר לו את איכות החיים, זה עולה לחברה המון כסף שמבוזבז סתם. ולכן לפי הפרופסור, החשיבות של החיים נמדדת לפי היכולת ליהנות מהם. ואם האדם כבר לא יוכל ליהנות מהם, למה לא לעזור לו לסיים אותם? נכון, חברים, המסקנה של הפרופסור כנראה מרגיזה גם אתכם, אבל עם יד על הלב. אתם יכולים להכחיש אותה, לסתור אותה. אם ההנאה היא תכלית החיים, ואם מילוי החסרונות הוא התנאי ליהנות מהחיים, ואם האדם כבר לא יכול למלא את החסרונות שלו, אז למה להשאיר אותו בחיים כדי שיסבול עוד? אלא שבדיוק כאן, חברים, עולה השאלה. אם זה כל כך נכון, למה זה הופך לנו את הבטן? כי הקביעה שתכלית החיים היא התענוג בלבד, היא לא קביעה שבהכרח נכונה. למה לא נכונה? בגלל פרשת השבוע. פרשת חיי שרה נפתחת בתיאור מותה של שרה אימנו, וכך נכתב שם. ויהיו חיי שרה 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים, שני חיי שרה. לא קצת מוזר הניסוח? הרי כבר נאמר בתחילת הפסוק ויהיו חיי שרה. אז למה התורה מסיימת שוב עם שני חיי שרה? והתשובה של הנציב פשוט מרתקת. הנציב מסביר שלמילה חיים יש שני מובנים. יש את החיים הפיזיולוגיים של הגוף, ויש את החיים הרגשיים שהאדם חי. הגיל הביולוגי הוא נקבע לפי משך הזמן שהגוף מתפקד. אבל מה באשר לחיים הרגשיים? איך אנחנו מודדים את הגיל שלהם? מסתבר שאותו דבר. על פי הנציב, החיים הרגשיים של האדם נמדדים לפי מספר הרגעים שהשמחה הופיעה בחיים שלו. לכן, כל הרגעים של הסבל נחשבים לרגעים מתים, וכל הרגעים של השמחה בחיים שלו הם רגעים של חיים. ובדיוק כאן, חברים, מתגלה המדרגה הגבוהה של שרה אימנו. כל ילד שלמד חומש ידע לספר לנו שהחיים של שרה אימנו לא היו דבש. מאז שהיא הכירה את אברהם אבינו, הם חיו ונדדו בדרכים, ושהם כבר כן התיישבו, הרעב הכריח אותם לארוז שוב, ואז פעם אחת היא נלקחת לבית פרעה, ופעם לבית אבימלך. וגם כשהכל נגמר, היא נותרה עקרה, והיא מציעה לאברהם לשאת את השפחה שלה, שלא הכירה לה טובה על זה. בקיצור, רוב החיים של שרה היו במצב של חיסרון ולא במצב של מילוי. חיים שעל פי הפרופסור למוסר אין בהם איכות. אלא שבדיוק כאן מגיעה ההפתעה. מסתבר שלמרות הכל, החיים הרגשיים של שרה אימנו נמשכו 127 שנים. כלומר, למרות כל החסרונות והסבל, החיים שלה היו פרק שלם ומתמשך של שמחה. מאיפה אני יודע?
שהרי אם שרה הייתה גדולה מאברהם בנבואה, ואם אין השכינה שורה מתוך עצבות אלא מתוך שמחה, והשכינה שרתה עליה בעוצמה גדולה יותר מאשר על אברהם, ברור שהחיים שלה היו מלאים שמחה. השאלה היא רק, שמחה ממה? אם איכות החיים נמדדת בתענוג, ואם התענוג והשמחה נובעים ממילוי חסרונות, ואם רוב החיים של שרה היו בחיסרון ולא במילוי, אז מאיפה באה השמחה הגדולה שלה? ועל זה עונה הנציב, שהייתה באמונתה בביטחון חזק מאוד, על כן לא נתעצבה בכל ימי חייה, והייתה שקועה ברוח הקודש. מאיפה באה לה השמחה, אומר הנציב? מהביטחון החזק ומהרגשת השם שליוו אותה כל החיים. לא השתכנעתם? אז הנה דוגמה. איך הייתם מגיבים אם הייתם מגלים שמישהו הפך את המכונית החדשה שלכם לגרוטה המאוחה? כועסים? רותחים? ועכשיו עוד שאלה. איך מגיבה אישה שמגלה את אותו דבר, אלא שביד שלה יש מסמך שהיא קיבלה הרגע מהרופא שכתוב בו, שאחרי אכזבות וייאוש של שנים, סוף סוף היא בדרך להיות אימא. כשהיא תראה את הרכב החדש והמעוך שלה, היא תתרגז או לא? לא תתרגז. למה? פשוט מאוד. כי האושר העצום שמציף אותה בגלל הבשורה הטובה, מאפיל על כל החסרונות האחרים, בטח על חיסרון של רכב מעוך. הבנתם חברים? לכן הנציב אומר שכל חייה של שרה היו בשמחה. החסרונות שלה לא התמלאו, אבל קרבת השם שהיא הרגישה מילאה אותה בביטחון ובאושר כל כך גדולים, שלמרות שהחסרונות שלה לא התמלאו, היא הייתה בשמחה כי היא פשוט לא הרגישה אותם. וזאת בדיוק התשובה שהיהדות משיבה לפרופסור. נכון. הפרופסור צודק, מי שתכלית החיים שלו היא האושר, ומי שהאושר שלו תלוי במילוי החסרונות שלו, אם הוא כבר לא יכול למלא אותם, אז איזה טעם יש בחיים שלו? אבל לעומת זאת, מי שהמטרה שלו בחיים זה להגיע לקרבת השם, כשהוא מגיע לקרבה הזאת יש טעם עצום בחיים שלו, גם אם שאר החסרונות שלו לא מתמלאים. ואלה הם שתי האפשרויות חברים. תגידו אתם, חשבתם פעם באיזו חברה אפשר לשכנע ציבור שלם שטעם החיים נמצא בפחית של משקה קל? באיזו חברה אפשר לשכנע אנשים לקנות דווקא את הרכב הזה כי חיים רק פעם אחת? רק בחברה שבה התענוג הוא עיקר החיים. אז זהו, כל מה שנשאר לנו להחליט זה באיזו חברה אנחנו בוחרים לבנות את החיים שלנו. בחברה שבה אם אין בחיים איכות אין בהם טעם, או בחברה שגם אם אין בהם איכות עדיין יש בהם אושר. שבת שלום לכם.